הרבה מקרים כאן יאיר נינג'ה בסרטון חדש ובסרטון שלנו. אני רוצה להתקן אתכם עדכון חשוב, מחר יום ראשון בשעה 5 בערב הולך לעלות סרטון מטורף. סברים, אם אתם נהנים מהתוכן לא לשכוח לפרגן ולייק, לרשום לערוץ ולהפיץ לפעמון, זה ממש עוזר לי, אני לא בטעם, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. המשך שבוע נדיר.